יורם, אני רוצה שתיקח גם את המעיל הזה, כי קריר שם בלילה. בשביל מה עוד מעיל? שלומקה. כן. יורם, תעשה מה שאמא שלך אומרת, הבנת? בדיוק, ותיזהרו הפעם עם אוכל, בסדר? שלא יקרה מה שקרה בשנה שעברה. מה קרה בשנה שעברה? שלומקה, תזכיר להם? שלומקה, אתה מוכן להזכיר להם? כן, כן, בטח. מה שקרה... מה בעצם קרה? באמת, שלומקה, מה, אתה לא זוכר? הם שתו מים